לפני הבנאי, הבנתי שמתוק מהסיפור הזה כבר לא יצא. מי זה זיגל? מי זה זיגל? מי זה זיגל? הוא שואל אותי. תראה, אדון זיגל, אני אומנם אדם ששומר מצוות, אבל באמת אין לי שום קשר למשרד הדתות, אני נשבע. זה לא זיגל, אומרים לך, ותפתח כבר את הדלת. אני לא בבית. את זה תספר לזיגל, לא לי. אפשר לדעת מה אתה רוצה? תתחיל לארוז, אנחנו זזים. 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 לאיפה זזים? למעלה, להחזיר ציוד. אז אתה מהמשטרה הצבאית, אז תגיד, הבנת אותי, אתה יודע, אבל באמת, אני הייתי ברמה במילואים למעלה לפני שבועיים, החזרתי את כל הציוד. כשאני אומר למעלה, מר בנאי, כן? אני מתכוון הרבה יותר למעלה ממה שאתה חושב שלמעלה זה למעלה. זאת אומרת? חבוב, תתקפל, באתי לקחת אותך לשמיים. מה? אותי לשמיים? איווה. מה, זאת אומרת לעולם ה... יס! מה, זאת אומרת שאני... זהו, נגמר הסיס? סי, סניור. לא, זה לא יכול להיות, יש לך טעות שום במיקוד. טעות. תראה חבוב, כן. אתה מדבר עם מלאך. מלאך? לא סתם מלאך, רחם עם אנג'ל, מלאך מושי. אדוני. אז אל תגיד טעות ובוא נזוז, למה שיש לי עוד איזה 4-5 נגלות לעשות היום והכנפיים שלי הם לא מה שהם היו. אז אלא תתחיל להתנענע. רק רגע, תגיד, הודעה כזאת לא שולחים לבן אדם כמה ימים קודם להכין אותו? מה זה, אין אזהרה, התראה, בעירת קנס, מה זה ככה פשוט באים וגוררים? בוב, אתה מעכב אותי, תן גז. מה אני קרבורטור? וחוץ מזה, כן, אם אנחנו כבר ככה מדברים, למה דווקא אותי, כשיש כל כך הרבה, תודה לאל גם מסביב? אז אתה לא רוצה לבוא בטוב? לא, אני לא אמרתי דבר כזה, אדון אנג'ל, אבל אתה חייב להבין גם אותי. מה, אני קבעתי פגישות, יש לי סידורים, קניתי פייס, תחכו עד יום חמישי, מה אכפת? אתה יודע מה? קחו מישהו אחר, לא ירגישו בהבדל, מה אכפת לך? הם רוצים אותך באופן מיוחד. למה דווקא אותי? עושים הצגה, רוצים שתשתתף. אתה צוחק. בחיי האלוהים, משהו בינלאומי, תזמורת גדולה בבדרנים ושחקנים, ליגה א'. איפה יש לך שם שחקנים ליגה א'? עכשיו לכלכת, מר בנאי. למה? כל השחקנים הגדולים אצלנו. מי? לדוגמה, מרלין מונרו, נכון. ג'ודי גרלנד, בסדר. קלאב גייבל זה כלב, לא, אני לא אמרתי דבר כזה. אנמניאלי, נכון. פתאום על היחמה. נכון. לא מזמן גם זה, הגיע המצחיקן הזה, איך קוראים? פיטר סלס. פיטר סלס. היה לנו איתו ערב, עשינו במכנסיים. אתה יודע, עכשיו כשאתה מדבר, אני באמת נזכר, לפני כמה ימים ירד פה מה זה גשם? מבול. אתה רואה? כן. אמרתי לך, בטח. זה הצ'אנס של החיים שלך. בוודאי. תאמין לי. כן. אז אתה בא? תתחילו את החזרות, אני אגיע. מתי? אוטוטו, תוך 30, 60, 90 שנה, אוטוטו. ככה אתה מדבר, אני רואה שאין לי מילה. אין? ניתן את התפקיד שרצינו לתת לך לצ'ארלי צ'פלין. תגיד, על איזה תפקיד בכלל מדובר? המלט. המלט. טוב, לא. אתה יודע מה המלט? לא. דבר אם אתה מוכן לא. אתה יודע מה? כן. תישאר פה עם המיסים, עם הדלק, עם הסיגל שלך. אתה צודק. צ'או. צ'או. המלט זה תפקיד טוב, אין מה לדבר, ולהיות או לא להיות זאת שאלה טובה. אבל אם להיות המלט ולא להיות, אז אני מעדיף לא להיות המלט ולהיות. תודה רבה. בהרבה התיאטרונית הסתובבה תפיסה שחלומו של כל שחקן הוא למות על הבמה. זה השיא השיאים, למות באמצע השיא. ויוסי לא כל כך התחבר לתפיסה הזאת, אבל הוא